למחרת בבוקר, יום שישי, איב מסיימת את הסמינר ואת הכנס שנחתמים שניהם ביום קצר. לאחר מכן היא עולה על אוטובוס צפונה. הנסיעה נמשכת שעתיים וחצי, ובעודה בוהה מבעד לחלון בנוף הישראלי המשתנה, ממדבר הררי, לשפלה מישורית ואחריה הגבעות מעוגלות והעמקים משתפלים. איב מוטרדת מכך שעדיין אין לה סיום, ואפילו לא כותרת, למחזור האהבה והשנאה שלה. היא כמעט ולא נתנה על כך את דעתה בחמשת הימים האחרונים, ונותרו רק שלושה ימים עד לחזרתה הביתה. וכעבור שבוע בלבד יגיע המועד האחרון להגשת מועמדויות לתחרות השנתית המוקדשת למוזיקה יהודית, שבכוונתה להגיש אליה את המחזור שלה. היא מרגישה שהתחרות הזאת היא ההזדמנות היחידה שלה להעלות ביצוע של היצירה הזאת, וגם לזכות בפרסום מסוים לעצמה. חשוב לא פחות, אולי יותר, הוא ההון הקטן שנלווה לפרס הראשון. $10,000. סכום שיוכל לקנות לה חופשה קצרה מהעיסוק בתרפיה במוזיקה, ויאפשר לה להלחין במשרה מלאה למשך חצי שנה כמעט. כמה הייתי רוצה לזכות בסכום הזה, היא מהרהרת בעודה מביטה מבעד לחלון בבית חווה בודד, מבעד לחלון של אוטובוס, כן? בבית חווה בודד, בארבע פרות הלוכחות עשב, כשראשיהן מורכנים כאילו הן מתפללות, ובעץ שבור וזנוח למראה. אני צריכה למצוא סיום למחזור הזה. המחזור שחוזר על עצמו שוב ושוב. הזמן עוזל. בשעה 3 היא מגיעה לקיבוץ שבו מתגורר בן דודה. הקיבוץ מרהיב ביופיו בעונה זו של השנה. זוהי העונה הגשומה והכל ירוק, עסיסי, ריחני ושופע חיים. הענף היחידי בקיבוץ הוא אבוקדו, ואיב קופצת לבקר במטע מיד אחרי שהיא משאירה את תיק הקנבס שלה על מרפסת הבית הקטן בין שלושת החדרים, שהוא חדר המשפחה של בן דודה. הם מצפים לבואה רק ב-4, היא בטוחה שלא יפריע להם אם תצא להליכה קודם. פירות האבוקדו הבשלים במטע משתלשלים בכבדות מהעצים. צבעם ירוק כהה עמוק, והעלים שצבעם זהה נוצצים ונוטפים מים מהגשם שירד לאחרונה. הריח העולה מהמטע הוא ריח החיים עצמם. איב נזכרת בסיפור על הארבעה שנכנסו לפרדס וחוו שם חוויה מיסטית. היא מדשדשת בשבילים הבוציים שבין העצים, כשלרגליה מגפי הגומי של בן דודה ששאלה מהמרפסת שלו, וחשה מאושרת ומלאת חיים. לזמן מה, אף מחשבה אינה רוכשת בתודעתה בעודה צועדת בין עצי האבוקדו. כל ישותה מכונסת בפירות האבוקדו, ורחש עלים וגזעים איתנים ומחוספסים, וניחוח האדמה הרטובה, והאוויר הלך והרענן, והדממה העמוקה והקסומה של היער. בד בבד עם הדממה הזאת, בלי להפר אותה כמעט, נשמעת הלמות צעדיה ונפץ זרדים נשברים, ורחש פסיעותיהן של חיות קטנות בהסבייה וציוץ ציפורים במרומי העצים. והקרקע תחת העצים נראית כמו אדפס משי של כתמי אור שמטילה השמש המעריבה על גבי הצללים. מוקפת בכל זה היא חשה עונג עז, אקסטטי ממש, שמביא אותה במבוכה כשהוא עולה למודעותה. אני משתתה כמו ילדה מטומטמת, היא מהרהרת, מאושרת בלי סיבה. תמחקי את החיוך המטומטם הזה מהפנים שלך, נהגה ג'וליה לומר, לפני שאמחק אותו בשבילך. אבל עכשיו במטע הזה, איב יודעת שזה לא מטומטם להיות מאושר, ושישנן הרבה סיבות טובות לאושר, בעיקר כאן, במקום המחושף והמחשף הזה. והיא ממשיכה בדרכה, מחייכת וצוחקת ופורצת בריקודים קטנים כשהיא רואה שאין אדם זולתה בשביל, ומפעם לפעם מפזמת מקטעים קצרים כאלה ואחרים. כאן, במטע הזה, אין מחשבות גדולות ורעיונות גדולים, אין מילים ואין דאגות. ובכל זאת, כשהיא מגיחה כעבור חצי שעה מהחורש האפלולי אל בין הארבעים הצלול, היא יודעת איכשהו כמה דברים שלא ידע לפני כן.
יודעת, למשל, שג'ייק באמת היה אדם חולה. לא משנה התווית, פסיכופת, סוציופת, זה לא משנה. העובדה נותרה בעינה שהוא היה ועודנו אדם מופרע עמוקות. אפילו כמו הצללים במטע האבוקדו. לא, אפל יותר. דבר נוסף היא יודעת עכשיו, עד כמה היא עצמה הייתה חולה בחמש השנים וחצי האחרונות. הייתה לה הפרעת דחק פוסט-טראומטית, היא חושבת בפליאה. זה לא שלא הצליחה להתגבר על מה שקרה עם ג'ייק, לא נבע מכך שהקשר שלהם היה טוב לתפארת כמו שהניחה כל השנים. זה נבע מכך שהיה רע לתפארת, משפיל לתפארת, אולי אף נצלני, בעיקר בשבעת השבועות האחרונים של יחסיהם. מהרגע שג'ייק ויתר על קולו ואימץ את קולה של פרן, הוא גרם לאיב להרגיש שנואה, מגעילה, נתאבת. הפרעת דחק פוסט-טראומטית, היא מהווה את פניה באותה חוצה, שדה המואר בקרני הדקות של השמש המעריבה. הגרסה של פוסט-טראומה שממנה היא סובלת, מתונה יותר מן הסתם מזו של אנשים שעברו חטיפה או התעללות נפשית לאורך זמן, אך היא חוותה בחמש השנים האלה את כל התסמינים כמוהם. כולל אחד מעמודי התווך של פוסט-טראומה, פלשבקים, כמו שקרה ערב אחד כשמייקל עזר לה במטבח אחרי הארוחה, היא שטפה ביד כלים עדינים שלא יוכלו להיכנס למדיח, והוא ניגב אותם ופתאום הוא שאל אותה, אמא, מה קרה? היא עמדה ליד הכיור, קפואה באמצע תנועה, מחזיקה צלחת כמה סנטימטרים מעל הכיור, כשידיה מכוסות קצף. בזיכרונה עלתה זה עתה הפעם הראשונה שקראה את האימייל מג'ק שבו חתך את הקשר ביניהם, ואיך צרכה וצרכה וצרכה. ועכשיו עם מייקל לידה, עמדה כמאופנטת ליד כיור המטבח, אבודה בעבר. בתקופה ההיא תקפו את הזיכרונות כאלה לעתים קרובות, כמעט ללא הרף בתחילה, מעל אלף פעם בכל חודש במשך השנה או השנתיים הראשונות, כי בשלב ההוא כל הדרכים כולל כולן הובילו לג'ייק. כל מחשבה שעלתה בה, כל תחושה, כמו שנחלים ונהרות זורמים אוטומטית לים, פעם אחר פעם בכל שעות היום הטרידו את הזיכרונות מאירועים שהתרחשו עם ג'ייק, חלקם חיוביים, חלקם שליליים. בהדרגה פחתו מתקפות הזיכרון האלה, אם כי זה עדיין קורה מדי פעם, כמו מכות חשמל קלות או ברוק, מכות ברק זהירות. בערב ההוא עם מייקל, עבר זמן מה עד שהבינה שהוא מדבר אליה, ובסוף כשנהייתה מודעת לקיומו, ראתה שהוא מבוהל ושמעה אותו שואל, אמא, מה העניין? שום דבר חמוד, היא השיבה כעבור כמה דקות ונגעה בזרועו במחוות עידוד, סתם נזכרתי במשהו. אבל עכשיו היא מבינה שאלה לא היו רק זיכרונות, גם אם כך התייחסה אליהם תמיד, הם היו פלשבקים. בדיוק כמו הפלשבקים שחווים כמה מהמטופלים שלה בתרפיה במוזיקה. במשך השנים היו לה כמה המטופלים שסבלו בעברה מטראומות שונות, בין אם בקנדה ובין אם בארצות מוצאם. שריפות, התעללות גופנית או מינית, או רעידות אדמה, מתקפות טרור, עינויים בצינוק. מה שעבר עליהם היה מן הסתם בסדר גודל שונה לחלוטין ממה שעבר עליה עם ג'ייק, ועם זאת לא ניתן להכחיש שהיא חוותה רבים מהסימפטומים שסבלו מהם. מדוע? היא שואלת את עצמה בבהילות, יש בסיפור עם ג'ייק שהותיר בה טראומה כה עמוקה. היא לא רוצה לראות בעצמה אדם טראומטי או שורד, בעיקר לא שורד שמבחינתה זה רק מילה נרדפת באופנתית כרגע לקורבן. ולמרות כל זאת, בעודה חוצה את השדה הבוצי שמחוץ למטע, בואי תייצי פה, היא יכולה להבחן, גם אם בעיר רצון, שמשהו שקרה לה עם ג'ק יצר אצלה טראומה במלוא מובן המילה. הנה רמז קטן לתעלומה הגדולה, אני חושבת, תעלומת הסיבה לכך שאיבדתי יותר מחמש שנים מחיי, בגלל מה שהיה למראית עין רומן פשוט. זה לא היה רומן פשוט, זה מה שאיב למדה מקרי האבוקדו, מציפורי הקיבוץ, היא לומדת משהו אחר. בדרכה חזרה אל ביתו של בן דודה היא חוצה אחו ארוך
מכוסה פרחים צהובים ושומעת שירת ציפור שלא שמעה מעודה. לא, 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 לא. הפסוק הזה הוא לסידו שרה הציפור לסידו. איב ממשיכה ללכת וכעבור דקה או שתיים שומעת מימינה סול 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 הגבוה סול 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 הגבוה. ציפור אחרת בעץ משמאלה משיבה דודיאס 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 סול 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 הגבוה סול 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 הגבוה דודיאס סול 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 הגבוה סול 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 הגבוה דודיאס דודיאס סול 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 הגבוה סול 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 הגבוה. דממה. וכעבור רגע בכל רם חד דוחק כצועקת איכן את? סול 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 הגבוה סול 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 הגבוה. השתהות ואחרי התשובה קלושה מרוחקת הדודיאס הדודיאס. דממה. סול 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 הגבוה סול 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 הגבוה. החטא בקול רך ומסתלסל יותר. המענה מגיע עתה ממרחק רב בהרבה. בעודה עומדת ומאזינה לציוצים, מופיעה בצלילה. ציפור בגוני אדום וצהוב, עליזה למראה, וחג הסביבה נמרצות במשק כנפיים אז. ולבסוף היא משתהה במקומה באוויר ומרחקת במשק כנפיים מעל ראשה, איב בגבה שלא תחרבן עליה. ומתוך שירת הציפורים השופעת, קרבתה של הציפור החברותית והמשעשעת שבאה לבקרה, היא מבינה ששירת הציפורים שלה, היצירה שהחלה להלחין לפני יומיים, נטולת עליצות לחלוטין, היצירה אינה חסרת כל ערך, אך היא מדשדשת וכהויה, ובמקומות מסוימים נטולת רוח חיים, והיא כבר אינה מרגישה כהויה. או חסרת חיים, ולכן היא שולפת פנקס ועט מכיס מכנסיה ומתחילה לרשום במהירות. כעבור דקה, בעודה משרבטת בלהיטות, היא משתקעת בסיכול רגליים על הקרקע הבוצית והספוגית בינות לעשבים ולפרחים, ומכניסה שמחה ועליצות למוזיקה שלה. לבסוף, אחרונים חביבים, גם הפרחים מלמדים את איב משהו חדש. בתום 15 דקות של הלחנה, כשהיא קמה ומנגבת את הבוץ והעשב מאחורי מכנסיה, היא מביטה בקרקע ומבחינה בשקע שהותירה. היא התיישבה בלי כוונה על כמה פרחים צהובים ומאכה אותם. היא תמיד מתנצלת בפני חרקים שהיא יורקת בביתה, או פרחים שהיא כותפת בגינתה. ועכשיו ללא מחשבה היא אומרת סליחה על הפרחים שמאכה. ולפתע עולה בדעתה עד כמה זה משונה. מן הסתם היא זכאית כמו לכל יצור אחר בעולם לשבת בשדה ולמעוך כמה פרחים בלי כוונה, מבלי להרגיש כרוצחת. האדמה הזאת היא הרי ביתה, כשם שהיא ביתם של החרקים והפרחים. יש לה זכות להיות כאן ולחיות כאן בלי להתנצל ובלי להתבייש. היא נזכרת במילותיה של דודתה הזקנה של אמא, דודתה מילדרד, שנשמעה ונראתה כמו מכשפה. מה שהיא אמרה מיד לאחר ההלוויה, איך את יכולה לצחוק ולשיר עכשיו ילדה איומה שכמוך? רק לפני שעתיים קברנו את אימא שלך באדמה, איך את מעיזה לשיר? מותר לי לשמוח, משיבה לה איב עכשיו, וכן, אני מעיזה לשיר. היא מחייכת מאוזן לאוזן, ובשירת סול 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 סול, רגע בואה, רועמת, כאילו היא פברוטי, היא נכנסת לביתו של בן דודה. Mm-hmm.